אני יליד תל אביב, מתגורר בתל אביב עם רעייתי כל השנים. תחום העיסוק העיקרי שלי הוא מערכת הדיינות. בתחום הזה הובלתי את הקו האגרסיבי יותר בטיפול במסורבות גט, והיו דיינים לא מעטים שהלכו בעקבותיי בנושאים האלו. את הספר חיברתי בעזרתו של בני יעקב כתמצית מתוך פסקי דין שמאפיינים את הגישה המיוחדת שלי בפסיקה, וקראתי לו בלב שומע לשלמה. ומדוע? שלמה המלך, כאשר התפלל לקדוש ברוך הוא, הוא ביקש ונתת לעבדך לב שומע. השמיעה היא לא שמיעה חיצונית. הדיין חייב להרגיש, לא רק לשמוע באוזן, אלא לשמוע בלב. וזו שמיעה הרבה יותר רצינית, הרבה יותר פנימית, הרבה יותר חודרת. כשהתיקים מלווים אותי בדרך הביתה, הם מלווים אותי כשאני הולך לישון, והם משכימים יחד איתי לתפילת הבוקר. הרב קוק זצ"ל, הייתה לו ראייה רחבה של עם ישראל, על כל המרכיבים שבו, ויכול היה להעביר את מה שמצא לנכון לכולם בשפה המיוחדת שלו, שפנתה לליבו של כל אדם. הדרך של הרב קוק היא דרך שהנחתה אותי בצורך למצוא פתרונות לבעיות כואבות של יחידים ולבעיות כלליות של עם ישראל. ופרס הרב קוק של עיריית תל אביב הוא פרס שיש לו משמעות מיוחדת עבורי. אני מקווה ומאמין שאלו שיעיינו בספר ילמדו, ילכו בדרכי או לא ילכו בדרכי, אבל לפחות יראו את הדרך שהלכתי בה.